באביב 1944, תושבי טוקיו חוו אינספור התקפות אוויריות ממפציצי בעלות הברית. אזעקות הזהירו אזרחים להיכנס פנימה, וקדמו להחשכות אסטרטגיות ברחבי העיר. אבל איסאקו קויאמה, בת ה-28, ראתה בהחשכות האלה הזדמנויות. גוררת פוטון על ראשה להגנה, קויאמה צפתה בשמי הלילה, ועקבה אחרי כל מיני תופעות אסטרונומיות. עם זאת, המשימה האחרונה שלה דרשה את אור היום. על ידי כיוון הטלסקופ שלה לעבר השמש, קויאמה יכלה להקרין את האור של הכוכב על דף נייר, מה שאפשר לה לסרטט את פני השטח המשתנים של השמש. היא בילתה שבועות בשחזור הסידור הזה, כשעקבה אחרי כל שינוי שהיא ראתה. אבל בעוד קויאמה לא ידעה זאת, האיורים האלו היו ההתחלה של אחד התיעודים הכי חשובים של פעילות סולארית בהיסטוריה האנושית. כדי להבין בדיוק מה קויאמה ראתה על פני השמש, אנחנו צריכים ראשית להבין מה קורה בתוך הכוכב. בכל שנייה, טריליוני אטומי מימן ניתחים למולקולות הליום בתהליך שנקרא היתוך גרעיני. הפיצוץ המתמשך הזה שומר על הטמפרטורה הפנימית של השמש של בערך 15 מיליון מעלות צלזיוס, שזה יותר ממספיק אנרגיה בכדי להפוך גז לבריכות פלזמה סוערות. פלזמה עשויה מחלקיקים טעונים שמייצרים שדות מגנטיים חזקים. אבל בניגוד לחלקיקים טעונים יציבים ששומרים על פעילות מגנטית בכדור הארץ, הפלזמה הזו כל הזמן בתנועה, ומפריעה או מגבירה את השדה המגנטי של השמש באופן מחזורי. התנועה המתמשכת הזו יכולה לייצר ריכוזים זמניים של פעילות מגנטית שמעכבת את התנועה של המולקולות, וכך מפחיתה את החום של האזור. ומאחר שאזורים עם פחות חום מייצרים פחות אור, מקומות עם שדות מגנטיים חזקים יותר נראים ככתמים כהים שמפוזרים על פני השמש. מה שנקרא כתמי שמש תמיד נעים, גם כתוצאה מפלזמה שמסתחררת בתוך הספירה וסיבוב השמש. ומשום שהם הרבה פעמים מקובצים יחד, ספירה מדויקת של כתמי שמש ומעקב אחרי התנועה שלהם יכולה להיות מאתגרת, תלויה מאוד בתפיסה ובשיפוט של הצופה. פה בדיוק התרומה של קויאמה בעלת ערך כה רב. למרות שלא הייתה לה הכשרה פורמלית באסטרונומיה, התצפיות והאיורים שלה היו מדויקים להפליא. אחרי ששלחה את העבודה שלה לאיגוד האסטרונומיה האוריינטלי, היא קיבלה מכתב הערכה על המסירות שלה והפירוט של התצפיות. בתמיכתם, היא החלה לבקר במוזיאון המדע של טוקיו, שם הייתה יכולה להשתמש בטלסקופ טוב בהרבה כדי להמשיך את עבודתה. קויאמה הצטרפה במהרה לצוות המוזיאון כצופה מקצועית. ובמשך 40 השנים הבאות, היא עבדה על בסיס יומי ויצרה יותר מ-10,000 איורים של פני השמש. חוקרים כבר ידעו שזרמים מגנטיים בשמש התרחשו במחזוריות של 11 שנים, והזיזו כתמי שמש במסלול דמוי פרפר על פני הכוכב. אבל בעזרת התיעוד של קויאמה, היה אפשר לעקוב במדויק אחרי כתמי שמש ספציפיים ומקבצים במסע שלהם. סוג זה של פירוט הציע סימן בזמן אמת לפעילות המגנטית של השמש, מה שאפשר למדענים לעקוב אחרי סוגים שונים של תופעות סולריות, כולל התפרצויות סולריות מסוכנות. התפרצויות אלו בדרך כלל מגיעות מקרבת כתמי השמש, ויכולות לנוע כל הדרך עד לאטמוספירה של כדור הארץ. פה הן יכולות ליצור שערות גיאומגנטיות שמסוגלות להפריע לתקשורת ארוכת טווח ולגרום להפסקות חשמל. התפרצויות סולריות מהוות גם איום גדול ללוויינים ולתחנות חלל מאוישות, ולכן חיוני לחזות אותן ולהתכונן לקראתן. במהלך ראיון ב-1964, קויאמה הביע צער על כך ש-17 שנות תצפיות הספיקו בקושי כדי לייצר תיעוד פרפר בודד של מחזור שמש. אבל עד סוף הקריירה שלה, היא ציירה 3.5 מחזורים. אחד מהתיעודים הארוכים ביותר שאי פעם נוצרו. וטוב מזה, האיכות של האיורים שלה הייתה עקבית כל כך, שחוקרים השתמשו בהם כבסיס לשחזר את 400 השנים האחרונות של פעילות כתמי שמש ממקורות היסטוריים שונים. הפרויקט הזה ממשיך את המסורת של קויאמה הרבה אחרי חייה שלה, ומוכיח שמדע לא בנוי רק על תגליות מפתיעות, אלא גם על תצפית מדוקדקת של העולם סביבנו. לא מוכנים לחזור ארצה? המשיכו לחקור את המדע, הפילוסופיה והמיסטורין של היקום
בספייס-ed.org.